שלום וברכה לכולם, בעזרת השם יתברך. אני רוצה לדבר על משה רבנו. זין באדר, יום ההילולה של משה רבנו, זכותו תגן עלינו. משה רבנו לא סתם נקרא משה רבנו. בתיה בת פרעה רואה ילד, נער, בוכה, נמצא שם בתיבה, בתוך הסוף, שולחת את המטה ותיקחיה, ותחמול עליו, ותאמר, מידי עברים זה. והנה נער בוכה, ותאמר, כי מן המים השיטיו, על כן קראה שמו, קראו שמו משה. שואלים המפרשים, אם היא קוראת לו על שם זה שהוא נמשע מהמים, כי מן המים השיטיו, אז לא דווקא משה, אלא אפשר לקרוא לו משוי, על שם הפעולה שנעשתה, שהוא משוי מהמים. אז למה הוא נקרא שמו משה? אומרים רבותינו, הוא נקרא משה כי הוא משה את בני ישראל. מאיפה הוא משה אותם? משיע. משה אותם ממצרים. הוא היה המושיע שמשה את עם ישראל מכור הברזל ממצרים. ולכן, חז"ל מדגישים לנו את העובדה הזאת, לכן נקרא שמו משה. משה רבנו, לדבר עליו, זה... אנחנו אומרים, הזמן נכלה והמה לא יכלו, כבר רבנו הבן איש חי כבר עשה את מה שעשה בעניין הזה של רבנו הבן איש חי. יש ספר שנקרא הילולה, הילולה של משה רבנו, מדרשים, גמרות, זוהר הקדוש שמדבר על משה רבנו, אני אגע בנקודה קצרה שקשור לעניין של משה רבנו. משה רבנו, זכותו תגן עלינו, ברוך הבא, ישי היקר. משה רבנו לא סתם נקרא משה רבנו, כי הוא רבנו משה, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו. ברגע שמשה רבנו לא נמצא בסביבה, עם ישראל באמת לא יודעים מה לעשות, כי זה משה רבנו, האדם המיוחד הזה. הרב יאשיהו פינטו כותב ואומר את זה כמעט בכל הזדמנות, ללמוד ולקרוא ספר דברים. למה ספר דברים? כי ספר דברים, מי כתב אותו? משה רבנו, זה נקרא ספר משנה תורה. הוא אומר שאדם שלומד את ספר דברים, הוא מתחבר לנשמת משה רבנו, הוא מתחבר לתוכחות שמשה רבנו נתן שם לעם ישראל. שאתה קורא את התוכחות שמשה רבנו אומר לעם ישראל, אתה מרגיש כאילו עכשיו מדבר אליך שיחת מוסר. רק תחשבו שמשה רבנו היה עומד פה לפנינו ואומר לנו עכשיו שיחת מוסר. בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אומר לך עכשיו רב גדול, אומר לך, רבותיי, עם ישראל, תחזרו בתשובה, צר לכם, כואב לכם, תבינו שזה הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אתכם. ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. אנחנו רואים באחרית הימים מה קורה, מה אנשים מרגישים. ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, תחזור בתשובה. שומעים את המילים שמשה רבנו מוציא מהפה, שהוא אומר לעם ישראל, ואתה מתחבר למילים האלה. לכן אני אומר דבר אחד פשוט. מי שיכול, ספר הילולה דרבי שמעון בר יוחאי, שחיבר אותו הבן איש חי, תבוא עליו ברכת טוב. אבל מי שאין לו את זה, אולי ככה אני חושב באמת, ככה ברגעים האלה, אולי להגיד ביום זין באדר אני אקרא את ספר דברים, בלי נדר. למה? כי ספר דברים כתב אותו משה רבנו, וזה ספר משנה תורה. וזה הספר שם כתב אותו משה רבנו, ולהתחבר, לנסות להתחבר לדברים שם. ברוך אתה אדוני כולם, בורא מיני מזונות. אמן. ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. משה רבנו מלמד אותנו איך מתפללים. בואו נעשה ככה בסקירה, בכמה דקות. מה אנחנו יכולים ללמוד ממשה רבנו? איך מתפללים? ואתחנן אל השם בעת ההיא. אתה בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא? אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בין הרבנו של עולם. אתה נותן לי את כל מתנת חינם. אני מתחנן אליך שתקבל את התפילה שלי. ולכן פתחנו, הוא קרא מקודם, השם שפתי תפתח ופי יגידי תהילתך. אתה צריך להרגיש שאתה עומד לפני מלך, לפני מלך מכריע המלכים הקדוש ברוך הוא. איך אני יכול לגשת לתפילה? השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אם לא נבין מה זה ערך של תפילה, אנחנו לא ניגש להתפלל כמו שצריך. מאיפה למדנו את זה? מגילת אסתר.
בימים הללו אנחנו מתחילים להתכונן למגילת אסתר. עומדת אסתר לפני שהיא מגיעה למלך אחשוורוש. התחנן. ותלבש אסתר מלכות, כתוב. היא אומרת למרדכי, אתה יודע שמי שמגיע אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. היא לא יודעת מה יהיה, האם אחשוורוש יושיט לה את שרביט הזהב אשר בידו? מה יהיה? האם באמת, זה באותם רגעים, תחשבו איזה רגעים דרמטיים, היא לא בטוחה שאחשוורוש שונא היהודים, הוא לא יודע שהיא יהודיה, אבל אחשוורוש, שהוא לא כזה טיפוס מה שנקרא טיפוס סימפטי, יושיט לה את, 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 את השרביט. זה פחד פחדים. הנקודה הזאת מוזרה מאוד. למה? שהיא לא אמרה את המול אתר. הוא מתחתן עם מישהו שהוא לא יודע מה מוצא. בכוונה. משהו פה. כדי... איך הוא לא חכה? זה הצעת... איך הוא לא אמרה? זה הצעת מרדכי היה לא להגיד. לא להגיד. אבל איך הוא לא שואל? איך הוא לא שואל? מי על איזה דעת? אתה בא להתחתן? איך הוא לא שואל? שאלה יפה, נכון? שאלה יפה. לא מובן. איש לא תגיד שאלה. אבל איך אחשוורוש לא שואל? יפה. איזה עמה? שאלה יפה, באמת צריך לבדוק את, לבדוק את העניין הזה. אבל בואו הוא אומר, מה תחשוב באותם רגעים? עומדת אסתר, מגלים לנו חז"ל, והיא זאת שהתבללה את מזמור שחיבר אותו דוד המלך בתהילים למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. מה זה למנצח על איילת השחר מזמור לדוד? זה מזמור לדוד או איילת השחר? איילת השחר זו הייתה אסתר באותם רגעים. אלי אלי למה עזבתני? רחוק מישועתי דברי שאגתי, לילה יקרא אומם ולא תענה, ולילה ולא דומי עלי, הצילה נפשי מיד כלב יחידתי. איך זה מה כתוב? הושיעני מפי ירגה ומקרנר מי מניתני. שואלים חזן, מה השינוי הזה? אומר לך, אומר לך, תראו מה זה מלמד אותנו, מה זה עניין של תפילה. מלמד אותנו מה זה עניין של תפילה. כל עוד שהיא אמרה, בהתחלה היא אמרה, הצילה מכלב נפשי, אז מה? היא דימתה את אחשוורוש לכלב, אז מה זה כלב? אתה יודע, כלב לפעמים אתה מביא ביתה, הוא אף הולך. אז מה, כאילו, היה הרגשה כזאת, בוא נקרא לה איזה הרגשה, כאילו כמובן לפי הדרגה של אסתר, הרגשה כזאת, כזאת, אופוריה כזאת. אני נמצאת פה, אני כבר נכנסתי, אני התקשטתי, אני לבושה יפה, מה זה הכלב הזה? זה נצליח להתגבר עליו. באותה השעה שהיא עשתה ככה, טוב, הסתלקה ממנה השכינה. היא הרגישה את החיסרון הרוחני. למה? היא הרגישה. כנראה לא התייחסתי בתפילה שלי כמו שצריך, ואז מיד מה היא אומרת? או שיהני מפי אריה ומקרני רמים הניתני. בונו של עולם, זה לא כלב, זה אריה. ראית אריה? אריה אפשר לגרש אותו בביתה? הלכה להרים טיפת הרגל? אריה זה אריה. או שיהני מפי אריה. עכשיו אני מבינה שטעיתי בעניין של התפילה. ואז היא מרגישה שבתלבש אסתר מלכות שוב פעם, השכינה חוזרת אליה. איך לומדים את העניין של התפילה? משה רבנו, והתחנן לפני השם בעת ההיא, למור. השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך, את ידך החזקה, אשר מיעל בשמיים ובארץ של השכם מעשיך הכי גבורותיך. ברענה, מה הוא סך הכל רוצה? לעבור, להיכנס. להיכנס לארץ הקדושה. תפילה. ענווה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. כל התורה הקדושה הייתה בידיים כמובן של משה רבנו. חז"ל מלמדים אותנו שביום פטירתו הוא כתב 12 ספרי תורה. מה זאת אומרת? לכל שבט הוא הביא ספר תורה. למה שלא כל אחד יגיד זה, למה הוא, למה אלה... יש לכל שבט וכמובן את אותו ספר תורה. אז כמובן שמיד נשאלת השאלה, מה הוא כתב אותם ביום אחד? מה? למה? מה הוא עשה כמו אוגרז בן לוי, אם עכשיו שתופס את ה... בארבע ידיים וכותב? כתוב שם במסכת יומא שהוא היה יודע על העניין הזה של מעשה הכתב, האומנות הזאת של הכתב. אלא מה? מלמד שכל זמן שהם היו במדבר, משה רבנו כתב ספרי תורה לכל שבט ושבט. הוא היה סופר סתם, וביום האחרון לפטירתו, הוא השאיר שם כמה שורות. מה לכתוב? מה הדברים שהיו שם? לכן כתוב שם, חז"ל אומרים, מסכת מגילה, אומרים שהיה מחלוקת מי כתב את הפטירה של משה רבנו. אז יש דעה שאומרת, משה רבנו כתב בדמע, והוא דמר, הוא בוכה. הוא כותב על הפטירה שלו והוא בוכה. ויש דעה שאומרת שיהושע כתב,
שיהושע כתב את זה. על כל פנים, משה רבנו כמובן מביא לכל שבט ושבט. אבל נסכם את זה, מי שביום הזה, יום זין באדר, מי שיתחבר ביום ראשון, יום זין באדר, כבר ממוצאי שבת, לספר דברים, לספר משנה תורה, ויתחבר למה שכתוב שם, בוודאי שזכותו של משה רבנו תגן בעדנו, בעד כל עם ישראל, שמשה רבנו יעתיר בתפילה על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. תראו, אם היה לנו עכשיו קברו של משה, אין ספק שהיו הולכים לעשות עצרת, התעוררות ובכייה על קברו של משה רבנו, ללכת ולהתפלל. מיליונים, מיליונים. צערנו הרם, אנחנו לא יודעים מה זה קברו של משה, נסתתר קברו של משה, כדי שאנחנו נעמוד בתפילה לפני בורא עולמים. איפה קברו? ולא ידע יש את קבורתו עד היום הזה. לא יודעים, בכוונה. שלא יבואו יעשו את המקום עבודה זרה, שלא ישתלטו הגויים על המקום הזה. כתוב שחזל אומרים לנו שניסו מלכות רומי לחפש את קברו של משה רבנו, ולא מצאו. עד כדי כך, העניין הזה. אז יהי רצון שזכותו של משה רבנו תגן בעד כל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, די לצרותינו. ויבוא משה הגואל, האור החיים כותב שמשה רבנו הוא הגואל האחרון. המובן, הכוונה היא מלך המשיח, הגואל האחרון שיבוא ויגלנו גאולת עולמים. רק אומר האור החיים, דבר יפה, וזה נסיים. אומר האור החיים שמשה רבנו, שואלים אותו, למה אתה לא גואל את עם ישראל? מה אומר להם? אין אני חפץ לגאול עם שהם בטלנים מהתורה. אם יש בעם ישראל בטלנים מהתורה, אני לא חפץ לגאול אותם. תראו מה זה, כמה העניין הזה של הלימוד התורה, כמה משה רבנו חשוב העניין הזה, שילמדו תורה בעם ישראל. ועכשיו יהיה רצון שזכותו של משה רבנו תגן בעדינו ועל כל כלל ישראל, אמן ואמן. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, תקבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.